קודם כל אני אציג את עצמי, דודו גרונר מ-PCB, דירקטור של האופקס והטאפי. אני הולך לשתף אתכם בפרויקט של התכנסות חומר. אז בעצם העולמות של PCB בעצם מתמחה בשני תחומים מרכזיים. אחד זה ייצור מעגלים מודפסים, הדבר השני זה הרכבות אלקטרוניות עם הכללות מורכבות, וזה העולם שאני הולך לדבר עליו, עולם התכנסות החומר בעולמות האלקטרוניקה. עכשיו, קצת על השוק שאנחנו נמצאים בו, אני מתאר לעצמי שהמשתתפים פה שומעים את הרכשים בשוק, במיוחד בשנה האחרונה, בעולם האלקטרוניקה, השוק רותח, יש בעצם חוסרים, הביקושים הם עצומים, ההיצע הוא נמוך ביחס לביקושים של הצ'יפים, ענקיות הרכב וענקיות כמו אפל, סמסונג של פלאפונים ומוצרים דומים, בעצם רוכשות את עיקר הצ'יפים בתעשייה, ובגלל שהפאבים באלוקציות, אנחנו נמצאים בתקופה שבה התנודתיות סביב עולם התכנסות החומר היא עצומה. ופה היינו חייבים בעצם להיכנס לאיזשהו מהלך מהיר, שייתן לנו מענה על התנודתיות הזאת שאני מתאר, אנחנו נמצאים כל הזמן בתהליכים של book and chase, אנחנו, הרבה דברים שלא היינו עושים בעבר, אנחנו מכניסים הזמנות לספקים שלנו, עוד לפני שאנחנו יודעים את המועדי ההספקה, עוד לפני שאנחנו יודעים מה יהיה ה-lead time, ואז מתחיל איזשהו מרדף אחר מועד התכנסות החומר, כל זה בזמן שהלקוחות שלנו מצפים שנזרים להם את המידע, הם מבינים את השוק, אבל הם רוצים שנזרים להם את המידע אמין ועדכני, וכאן בדיוק נכנס האינסייט, ואני חושב שמצאנו פה פתרון בזמן מאוד קצר להגיע לכלי כזה כמו שאני אראה לכם, שנותן לך מתמונה ניהולית מלמעלה למעלה, עד בעצם ירידה לרמת הרכיב שחסר ותקשורת ארגונית מלאה. אז בואו נסתכל קצת על המסך המרכזי בעצם, זה סוג של דשבורד. מה שאני מראה לכם עכשיו זה כבר תמונה, ממש תמונה ניהולית מלמעלה, אבל האמת היא שהתהליך עצמו נבנה bottom up. מה שאני בעצם מראה לכם עכשיו זה את המסך המרכזי, ואני חוזר עוד פעם על מה שאמרתי מקודם, אנחנו בעצם רואים פה תמונה שהיא באמת תמונה מתכללת לפעילות עסקית, רואים פה דוח שהוא בנוי על ה-backlog, לקחנו פה מספר לקוחות שלנו, ואנחנו רואים בעצם תמונה מבוססת על backlog, אבל אנחנו מקבלים פה הרבה מאוד אינפורמציה, ואני חוזר לנושא הזה שעוד מעט אתם תראו את המסכים ואת הרזולוציות שאנחנו מצליחים להגיע אליהם, אבל אני אומר עוד פעם, המסך הזה הוא תוצר של bottom up, אנחנו התחלנו דווקא מהסוף, ממה שאני אציג בסוף של התהליך, ובסוף הצלחנו לתכלל את זה לדשבורד ניהולי ואקטיבי, הוא דשבורד ניהולי והוא דשבורד ניהולי ואקטיבי. אתם עוד מעט תראו עד כמה הוא אקטיבי, עד כמה יש פה יכולות נביגציה, וכמה אינפורמציה ממודולים שונים הוא מזרים לתוך תמונה אחת. אז בעצם, מה שאנחנו רואים כאן, כמו שאמרתי, רואים את חלק מהלקוחות שהכנסתי כאן לתמונה, רואים ערך backlog פתוח, אני תחמתי את הדוח עד סוף הרבעון, אנחנו רואים ממקום אחר, מביאים לכאן את ערך ה-WIP, ממשפט אחד רק אני אגיד שגם זה אפילו לא עניין טריוויאלי, כי אנחנו עובדים make to stock, לא make to order, אז הקשר הזה הוא לא טבעי, הוא נבנה באמצעות פונקציות פגינג שרצות בסאפ, ואנחנו הצלחנו למשוך את המידע הזה משם. אנחנו יצרנו סיווגים, שני הסיווגים האלה והסיווג הזה, מה שנקרא arrival queue at risk ו-late arrival,
בעצם פילחנו את ה-open value שלנו לשלושת הקטגוריות האלה, ופה כבר נכנס פיצ'ר מאוד יפה שגיליתי עם שלומית, שהיא מיישמת, שלומית ינקוביץ', שבנתה פה את הכלי הזה שאתם רואים, פה כל פעם התגלו כלים נוספים, פה למשל, ה-variable הזה הוא בעצם מאפשר לי להגיד, אוקיי, מה התאריך של הרכיב האחרון שמתכנס, וזה אקטיבי, אני יכול להיכנס ולשנות את זה, שמתכנס, ובעצם כל הדוח הזה יתרפרש ויהיה בנוי על המשתנה. כלומר, אם אני יודע שאני יכול להספיק לשלוח את החומר של לקוח מסוים, או של כלל הלקוחות, פה הרצנו את זה על מספר לקוחות, עד הראשון ה-12 בשביל למכור את ה-backlog הזה בתוך הרבעון, אני אכניס פה ראשון ה-12, ירפרש את הדוח, ומיד יקבל תמונה על שלושת הקטגוריות, arrival queue value, arrival at risk ו-late arrival. דבר נוסף זה שיש פה כל מיני סנפשוטים שרצים ברקע, וניגשים לדוחות סאב-סטנדרט שקיימים לנו כבר, ואנחנו עובדים איתם בשוטף, כמו שכולכם מכירים, כולם עובדים עם דוחות מסוימים שהם אוהבים לעבוד איתם, בבקלוג, בסיילס, במלאים. המערכת הזאת מתכללת עם סנפשוטים, את כל הדוחות שאתם או המשתמשים אוהבים, במקרה הזה אני אוהב להשתמש בהם, ומביאה את האינפורמציה הזאת לתוך תמונה אחת. אז בואו נצלול קצת פנימה, בעצם הלינקים שאתם רואים פה, הם בעצם לינקים שמכניסים אותנו לרמת השורה, כלומר, הם מפרטים לנו את הלקוח הזה ואת כל השורות הזמנה ברמת scheduling שפתוחות אצלו במערכת, בבקלוג, ונותנים לנו את המידע הזה של arrival at queue, arrival at risk, late arrival ו-WIP מפורט ברמת שורה. אוקיי? זה לחיצה, כמו שאמרתי, אני חוזר לכאן, לחיצה כאן, מכניסה אותנו בעצם לתמונה מפורטת. התמונה המפורטת הזאת היא כבר ברזולוציה של מקת, אנחנו יכולים לראות כאן את המקת, יכולים לראות כאן את התאריכים של המשלוח, כמו שאמרתי, המפתח כאן הוא sales document עם SO ו-scheduling, ואנחנו יכולים לראות את הפילוח של כל שורה, מבחינת WIP, arrival at queue, arrival at risk ו-late arrival. late arrival, כמו שאני מזכיר לכם, זה למשל במקרה הזה, זה כל עבודה שיש לה חומר, קומפוננטה, איזשהו רכיב אלקטרוני מסוים, שמתכנס אחרי התאריך שרשום פה. וכמובן, הקשר הזה שיצרנו בעולם של make to stock, שיצרנו בין הפקעות לבין השורות, זה יכול להיות קשר של יחיד ליחיד, זה יכול להיות קשר של רבים ליחיד, אתם בעצם יכולים לראות את זה כאן. בתוך כל המסכים האלה שאני מראה לכם, בעצם יש את היכולות נביגציה האלה, במקרה הזה זה נביגציה לרמה של שורה, שאם אני לוחץ על הקישור הזה, מיד ייפתח לי מידע נוסף, רזולוציה נוספת, שתיתן לי מידע ברמת קומפוננטה, על אותו רכיב שבמקרה הזה בלייטים מעכב אותי, או במה שמגיע בזמן ומתכנס את התאריך שאמרתי, לראות מה עוד מתעכב ומה כבר הגיע ונמצא במלאי. אז לחיצה על הלינק בעצם פותחת לי את המסך הזה, בעצם במסך הזה אנחנו רואים שאני מקבל בעצם פירוט לפי השורת הזמנה שעליה לחצתי, אני רואה כמה רשומות יש לי, כלומר כמה שורות, כמה פריטים משתתפים בהרכבה הזאת, עם 123 פריטים, אני רואה שמתוכם 9 פריטים נמצאים בחוסר, וכאן אני מקבל את הפירוט. בעצם אנחנו רואים כאן, עבור כל שורה שנמצאת בפגינג שרץ בסאפ, אנחנו רואים את הסטטוס שלה, את סוג הרכיב, את הסטטוס MRP שלו, אם הוא נמצא במלאי וב-QM לא צייז, אם הוא נמצא בהזמנת רכש, מה התאריך שהיא נשלחה. בהמשך, עוד פעם, אי אפשר להכניס בשקף אחד את הכל, אבל אפשר לראות את ה-arrival date מהספקים, כלומר את ה-confirmationים,
ובעצם אתה מקבל כאן סטטוס על השורה ברמת קומפוננטה. עוד מעט אני גם אראה איך מכאן ממשיכים, כלומר יש עוד המשך מתוך האזור הזה, אבל לפני זה אני רק אגיד שבאותה מידה, כמו שלחצתי כאן על הלינק הזה, אם אני הייתי לוחץ כאן על הלינק של הפירוט ללקוח, כלומר זה נביגציה ללקוח מלא, הייתי מקבל תמונה מלאה על לקוח, כלומר הייתי רואה סטטוס התכנסות חומר, ממש רואים את האחוז חומר שהתכנס ברמת שורה, ואנחנו גם רואים את המקס MRP date, כלומר את הנתיב הקריטי, את הרכיב האחרון שמתכנס, ומקבלים בנוסף לזה סטטוס על הריסקים. במקרה הזה, זה שלושת הריסקים. אם מקודם אמרתי מה זה arrival at Q שנמצא בסיכון, כאן אתם רואים בעצם, אם יש לי שורות שהן נמצאות עדיין ברמת planned order, או אם יש לי שורות שהן עדיין ברמת purchase requisition, או במקרה שיש לי הזמנות שיצאו לספקים ואין לי עדיין confirm date, כלומר, יש לי PO without arrival date, אז גם זה מבחינתי נכנס לריסק, ואני לא מסווג את זה כחומר שבאופן, בסבירות מאוד גבוהה מתכנס לתוך התקופה שאני בונה עליו. דודו צריך לחשוב על התכנסות המצגת גם כן. כן. עוד דבר נוסף, אז טוב, אבי, תמשיך לגעור בי, כי אני יכול להמשיך עם זה עוד הרבה זמן, אז אנחנו נתקדם קצת יותר מהר. דיברתי על זה שיש תקשורת פנימית ברמת שורה, אז אתם יכולים לראות ממש פיצ'ר מגניב, כמו איזה וואטסאפ כזה פנימי, על כל שורה בתוך הדוח פגינג שלנו, אפשר לנהל התכתבויות, המערכת פה אוטומטית רושמת לך את השם משתמש, את השעה שבה הוא כתב, מה הוא כתב, איפה שאתם רואים את הכובעים האלה, אז הוא לא הספיק רק בלכתוב את זה, הוא גם שלח מייל מתוך המערכת, וככה ממש מנהלים תהליכי עבודה בתוך המערכת, מחליפים את האקסלים, ובתוך שוק הזה, כמו שתיארתי, נותנים מידע עדכני כל הזמן, שמוזרם דרך הסאפ לתוך המערכת, פיצ'רים שבהם אתה עומד על שורה, ומיד מייצר איתם מייל במידה ואתה מחליט לעשות את זה, אז זה ממש לחיצה, אתה צובע את השורה שאתה רוצה לשלוח, לוחץ על Outlook, מיד משגר מייל, ויש עוד משהו מאוד נחמד, שמעבר לזה שהוא נחמד, הוא ממש משפר את העבודה, כי אתה בונה כמו איזה פייבוריט כזה, כמו שיש לך בכרום, ואתה מסמן את הפייבוריט שלך, אז כאן בעצם יש פיצ'ר של לאאוט חיצוני כזה, שאתה בעצם מייצר סביבת עבודה עם כל מיני מבטים ולאאוטים, ואתה מחליט מי נמצא בפייבוריטים שלך ומי לא, וכל מי שאתה קובע שהוא בפייבוריטים שלך מוצג מולך כל הזמן, ואז אתה יכול לנוע בין כל מיני ממדים של תצוגה בצורה מאוד יעילה. אז זה דבר נוסף שממש המשתמשים אצלנו אוהבים ומשפר להם את השיטת עבודה. אז אני אתכנס למצגת של התכנסות החומר, ואני אגיד בעצם שיצרנו פה מערכת, וזו יצירה. התחושה של העבודה, כשעובדים עם האינסייט על המערכת הזאת, שעכשיו הראיתי לכם בזריזות, היא תחושה של יצירה. אתה עובד, אני במקרה הזה עובד עבדנו צוותונים, אבל אתה עושה כל הזמן חשיבה משותפת, ואתה יכול לממש את הרעיונות שלך, לא בהתכתבות. כלומר, אתה ממש יכול, לא שאני עכשיו מייצר איזשהו דרישה, מיישם כותב עכשיו אפיון, שולח את זה לתכנת, תכנת עובד על זה שבוע, אחרי שבוע חוזר אליי לבדיקות, ואני ככה מתנהל במשך חודשים, לא. פה ההיכרות שלי עם הכלי הזה הייתה ביכולת לייצר סביבת עבודה בצורה מאוד מהירה, בצורה שגם מאוד מפרה, כי אתה עובד בפרודקשן, אתה מייצר מבטים, סנפשוטים, כל מה שאתה חושב עליו, ומייצר כל הזמן התאמות, כל זה תוך כדי ריצה. התהליך הזה
מאוד מהיר. היכרות שלי עם דוחות כאלה ברמה, בחצי רמה, שמתכללים כל כך הרבה אזורים בסאפ, זה חודשים, פה אני מדבר על ימים ושבועות, אתה מגיע לתוצרים כאלה, אתה מייצר אמת פנימית אחת לארגון, הכל נמצא באותו מקום, ובנוסף לזה כל הזמן יש שיפורים, כלומר זה פרויקט חי, כל הזמן אנחנו ממשיכים לחשוב על רעיונות, המשתמשים שכבר התרגלו ומתחילים לעבוד עם זה בשוטף, מוסיפים רעיונות, ומה שטוב אנחנו מכניסים פנימה בלי לפגוע בשוטף. אז אני ככה אמרתי, עוד פעם, הנושא של היצירה פה היה, אנחנו אמנם בתוך הסאפ, ועובדים בעולמות התוכנה, אבל התהליך כאן, בתחושה שלי, היה ממש יצירה, כמו שאתה יוצר, ואתה לא עושה את זה בהתכתבות כזאת, אלא אתה ממש עובד בסינרגיה טובה, ושוטפת עם המיישם, ומגיע לכאלה תוצרים. אז זה הסיפור שאני רציתי להבין. תודה.